קם מלך רשע ממלכי יוון, שמו אנטיוכוס הרשע, מה שמו. הוא קם במלך בין מלכי יוון. הגלות שלנו היה מלך בבל קודם, אחריו בא מלך מדי, מלך דריווש, כורש, ואחריהם מלכי יוון. בכלל מלכי יוון היה רשע הזה, אנטיוכוס, והיה רשע גדול, שונא תורה, שונא דת, שונא ישראל, וגזר גזרות על עם ישראל, לבטל מהם את התורה, אסור לעסוק בתורה, להשכחם בתורתך, ולעבירה מחוקי רצונך. אסור לשמור שבת, לשמור שבת, אחדותו לימית. כך גזר הרשע הזה. אסור לעשות ברית מילה, מי שעושה מילה הורגים אותו. מעשה, באלף יהודים כשרים, אסור לשמור שבת. והיה פחדים מהמפקדות שלהם, מהשוטרים של המלך הזה, הלכו למגדל אחד, שבו שמה, כמו בית מלון, ישבו שמה, ושמרו שבת. היה רשע אחד, הלך והלשין עליהם. באו עם הצבא של יוון, הקיפו את המקום. אם אתם יוצאים, מחללים את השבת, טוב, ואם לא אנחנו הורגים אתכם. לא ענו להם. לקחו, אספו עצים והדיקו. ונשרף המגדל עם כל מה שבו. 1,000 יהודים נרגו ביום אחד. כך בגזרות של הרשע הזה. חנה ושבעת מניה, שלא רצו לעבור עבודה זרה והרגו אותם, זה היה באותו הזמן. באותם הימים. הביאו אותם לצלם את היוחוס, ושעה חנה מסכנה עם שבעה בניה. הכי קטן שבהם בן 10 שנים. וכולם ענו לו תשובות קשות. לא נעבוד עבודה זרה. קדוש ברוך הוא אמר לנו, לא יהיה אלוהים אחרים על פניי. לנו אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מה שרוצה לעשות, לא שמעו לו. וסופו להרוג אותם. החדר השני, כולם נהרגו. וזאת החנה המסכנה, שלמד לעתו, קמה, זכה את עצמה בבית העניים. זה היה באותם הימים. מעשה באישה אחת שמת בעלה במלחמה ונשארה בהיריון. ילדה בן ולכן בחדרי חדרים ועשתה לו ברית מילה. נשמע דבר למלך, שם אותה בגג וקשר הילד בתינוק בחדודיה וזרק אותה ונהרגו. כך היינו בשער גדול. עוד דבר הרשעים האלה גמרו, בשביל לחטוף מיהודי מישראל את הצניעות, הקדושה, היה חוק, כל בחורה בתולה שבאה להתחתן, חייבת קודם להיכנס אצל המושל היווני, שהוא יטמא אותה קודם, רק תראה. כל אנשים פשוטים עושים את חתונה בסתר, שלא ידע. ונגיע תורה של ביתו של יוחנן כהן גדול. ביתו של יוחנן כהן גדול. הבת שלו גדולה לנישואין. אי אפשר לחבות. הוא אדם מפורסם. קרח לחשוש לו לפרסיה. ונגיע הזמן, הוא הולך לחים אותה לחופה. בדרך, האחים שלה, הורו לה עגלון, שילך של המושל, אין ברירה. היא הבינה, כשסתו מהדרך, שלקחת של המושל, נפלה מן העגלה לארץ, קרעה את בגדיה, לקחה עפר על ראשה, וחייל לצעוק. ולמד, רק ככה.
שובשת אותנו. זה בושה בשבילכם? יקחו ילד מושל לתרמוס עשית, זה לא בושה? ונהיגה עזיבה אותם. איפה גונת השם שלכם? איך אתם משתמים עם הגזרות האלה? אז דבשה בהם רוח קדושה, ויצאו לקראת נשק, לקחו תקף ומיד, ולחמו בצבא יוון. צבא יוון, צבא אדיר, והם בתי מעט. וקדוש ברוך הוא השתבח שמו, מרשה את הגבורים ואת החלשים, ורבים ביד מעטים, ושעים ביד צדיקים. נס עשה לנו הקדוש ברוך הוא. כל זמן שעדיין היו נרדמים, מקבלים את הגזרות, מה לעשות? והבת הזאת הבעירה את המעטה. הדליקה בהם אש, ונחמו עם האויבים שלהם. לכן אמרו רבותינו, נס חנוכה היה בנשים, אף אין היו באותו הנס, הם שהדליקו את הנס. נכון, אינו ונחמו. המלחמה הייתה על ידי אנשים, אבל היא בעודדה אותם, חזקה אותם, שילכו אל לחמו. לכן, נשים חייבות להדליק נר חנוכה, שאף הן היו באותו הנס. ואז, הקדוש ברוך הוא נתן בדמם של החשמונאים, בקרבה נכנסו במלחמה, הרשעים האלה היוונים נכנסו לבית המקדש ושחטו חזיר על המזבח הקדוש שמקרבים בבית המקדש קורבנות. באו הרשעים האלה, טמאו אותו, לקחו, שחטו עליו חזירים בכל השמנים, שמן שמדליקים בו דקת הנרות. כל יום חובה להדליק נר, חובה שבעה נרות, והם נדלקים בבית המקדש. כן, שהיה מנורה הקרוב שמה, שבעה נרות. אדמול פני המנורה יאירו שבעת נרות. כל יום היו מדלקים. כשכפשו את בית המקדש, אין הדלקה. באו הרשעים האלה, כל פח שיש בו שמן, טמאו אותו. כן, הכל יהיה תמי. אי אפשר עוד רק לדליק ממנו. אבל כשכזכו נצח, הנה מקרנם של ישראל, נצחו את היוונים, הרשעים, חפשו נר, הפח, כדי להדליק שמן לבית המקדש. לא מצאו. הכל תמי. מה ידליקו שמן תמי? הקדוש ברוך הוא העיר את עיניהם, מצאו היה באיזה פינה חבוי, פח אחד של שמן טהור, שחתום בחותמו של כהן גדול. סימן שלא נגעו בו. נגעו אותו, אבל היום להדליק רק יום אחד. כמה זה יום אחד? 3.5 לוגים. כי כל מזח מנמו שמן, 0.5 לוג. שיספיק בערב עד בוקר, כמו שכתוב בתורה. אלא צריך לקחת תלייה בתוך השמן והדליק בערב עד בוקר. כמה היה צריך לקחת? 0.5 לוג. היה כל פח, היה בו 3.5 לוגים. זה 7 נרות. 0.5 לוג כל אחד, זה 3.5 לוגים. אז פח, היו מראים אותו שיעור שהדקה של יום אחד. בסוף את הפח הזה. והיה בו להדליק רק יום אחד. נעשה בו נס, והדליקו 8 ימים מהנר הזה. לא היה נס שמנחיר את האור. עד ששלחו שליחים, הלכו לגוש חלב, זה למעלה מצפת, ושם עושים את התעשייה של שמן, הביאו משם, הביאו שם שמן, זה היה עד שהגיעו 4 ימים הלוך, תחבורה לא היה באותו הזמן, תחבורה פשוטה, על חמורים, 4 ימים הלוך, 4 ימים חזור,
אחרי 8 ימים, ניתן כבר שמן טהור. הביאו להם שמן טהור, ודיקו את המקדש. לכן נעשה נס 8 ימים. הרמב"ם אומר עוד, הם בעצמם יכלו לכתוש מעל זיתים, לעשות שמן טהור. אבל היו טמאים, לחמו במלחמה, ונגעו בגוי, בגויים, בחרבות שלהם, הרגו בהם. וכן, 7 ימים היו טמאים. יום השלישי, יום השביעי, הזיעו עליהם מאפי הפרה האדומה. וטבלו, רק נעשו טהורים. ביום השמיני, קצו זיתים ועשו שמן טהור והדליקו ממנו. לכן הנס ארך 8 ימים. מרן בתוסף מקשה, אם כבר מצאו פח אחד של שמן, אז ביום הראשון לא היה נס. אז למה בדקים 8 ימים? הנס היה שבמקום יום אחד יש 8 ימים. 7 ימים היה הנס. למה עושים חנוכה 8 ימים? אז 7 ימים. תרס, רועיד וראום, במצב שלהם, לא יכולים להשתיק שמן טהור. עד שיהיה 8 ימים, ילכו ויעזרו. לכן, שבאו להדליק, החליטו ביניהם, מדקים 1/8 השמן. הפח מכיל שיעור של 8 ימים. נדליק ממנו 1/8, נחלק אותו ל8 ימים. כל לילה 1/8. אפילו כתוב ערב עד בוקר, אבל אמרו אין לנו ברירה, אנחנו נוסעים. באו נדליק, שפכו 1/8, פתאום נתמלא הפח שמן. נתמלא הבזך שמן. אחרי שמלאו כל 7 הנרות, באים מסתכלים, לא נחסר מהפח, רק כדי הצוואר שלו. פלא פלאות. כל לילה ככה היה נס. אז הנס היה כל לילה. לא 7 ימים, שכל לילה היה מתמלא, מתמלא, מתמלא. היה נחסר צוואר הבקבוק. הם שמים, ולמדו, שמן הולך, מתרבה. זה לא פלא. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. כל זה ניסים ונפלאות של הקדוש. הנה, אספר לכם מה קראנו בהפטרה, פרשת בחיי שרה. ואישה אחת משנשי בני הנביאים, צעקה על אלישי, לאמור, עבדך אישי מת. ואתה ידעת כי עבדך ירא את השם. בנושא אנשי בא לקחת שני ילדיי לא לעבדים. מה אני אעשה? מי זאת האישה הזאת? נשי בני הנביאים. מי זאת האישה? רבותינו אומרים, בעלה היה עובדיה הנביא. עובדיה הנביא היה צדיק גדול. ירא השם בנעוריו. ואחיו ראו אותו, אדם חכם, פקח, שם אותו שר האוצר שלו. היו ימים של רעב, של צער, ושם אותו שינהיג את הקצוב, תן לכל אחד ואחד כמה שאפשר. יצמצם, מה לעשות? שם אותו שר האוצר. באותה איזבל המרשעת, אשתו של אחיו, הייתה כל מי שראה הנביא, חורקת אותו. היו עובדים עבודה זרה, רוצה רק הכמרים שלה יחיו. הנביאים שהיו מתנבאים נגד עבודה זרה, הייתה הורגת אותם. מה עשה עובדיה הנביא? מצא 100 נביאים. כולם בחורי חמד, עוסקים בתורה. הכניס אותם בשתי מערות, מערה אחת 50, מערה שנייה 50. שישמעו, ישבו ויעסקו בתורה, חיבה אותם שמה. אז היא המרזה, הרשעה הזאת, חפשה אותם, לא מצאה אותם. אבל צריכים לפרנס אותם. מה היה עושה?
היה נובע מרבית מיהורה בינו של אחיו. זה מאה, אתן לך 150. משהו. נותן לו כסף, והיה זן אותם. כל יום קונה להם לחם, מים, שתייה, גם כן הדקת נרות, שבערה חשוכה, צריך ללמוד. קונה להם שמן, מדקים שמן ונמדים לאורו. כך היה לומד כל מי שחייב. נפטר עובדי הנביא. הוא חייב, ועולם חייב לו הרבה כסף. בא אצל אשתו, איפה הכסף שלי? אין לי. אין לך? תן לי שני ילדים שלך, יהיו עובדים. הם יהיו עובדים של הכנסייה שלהם, זה של עבודה זרה. אוי ואבוי, בעולם של עבודה הנביא יהיו שמשים של עבודה זרה. והייתה בוכה, צעקה על אלישע. אומר הזוהר הקדוש, בבחיות שלה 256 דמעות הורידה. כמידה צעקה, בדמעות כאלה, כמו נחל. ובאה לבחות, יקחו את מניה לעבדים, שיהיו שם בשביל לעבודה זרה. כבר מה יעשה לך? תגידי לי מה יש בבית. אי אפשר שברכה תשרה רק שיש מעט יסוד. אין יסוד, אין ברכה. איזה דבר יש לך? אמרה לו, אין שפחתך הכל בבית, הכל ריק. למה, יעני, כמו שהיה, לא היה נותן את זה לנביאים. אבל רק יש לי אסוך שמן. שמן, נגמר הבקבוק, אבל נשאר שיחה בפנים, סך מעט. זה מה שיש לי. טוב, אם יש לך, זה בסדר. דחי, שאני לך כלים נחוץ בשכנים, כלים נקים מה שתמעיתי, מה שאתה יוכל. תמצאי פיילה, תמצאי חבית, תמצאי כד, מה תמצאי? תביאי בתחבה שלך. ותתחילי לקחת את המקבוק הזה, שאין בו כלום, אבל יש בו שיחה. כן? ותתחילי לשפוך, ותראי שירד שמן. ותמלאי את כל מה שיש לך, שמן. צריך שיהיה יסוד. יסוד זה השיחה שהיה. יסוד מועט, אבל כך היה. יחד סגרת הדלת, הנס לא עושים בגלוי, פרסיה. לכן סגרת הדלת. ואדם עד בניה, הביאו לה, תביאו לי פח, הביאו לו את הפח, בלה את הפח, תביא הפיילה. תביא את זה, בלה הבא של השמן. ואמרה לו, מה שנשע, אדוני, זה נפש מעשר. אמר לו, זה השמן מן השמיים, בשמיים כבר עשרו את זה, זה כבר עשר מעשר. עכשיו, תלכי תמכרי את השמן הזה, שידעו כולם שזה שמן שנס, כולם יקרו את זה. כן? ושנמי את נשכת. שנמי את כל החוב. וישאר לך עוד שמן. את ומנייך תחי בנותר. אומר המדרש, מבטיח לה ששמן לא יגמר. את חיית המתים. השבוע המשיח. תאכלו לשמן הזה. כראה שכל אלו שיש להם היום תוצרת שמן, הם נכדים שלה, לכן יש להם הרבה שמן. וכך היה, כך עשתה. ועשה למדו, יש טפה של שמן, שורה בו ברכה. הנה, מחרת, את כל הבית שלה שמן. כל שקים בבית המקדש, בית של שמן תברך. נעשה נס, הם שופקים טיפה, מתמלא את מוזך. עוד טיפה, עוד מלא.
שבעה נרות, כבר גם מלאו אותם, הכל מלאים, ונשאר נחסר מהפח, סבר בפוק. מחר עוד ככה, עוד... שמונה ימים, הנס הזה. לכן אנחנו עושים נס, הדקת נרות חנוכה, נזכור נסיו של הקדוש ברוך הוא, איך שרחם על אבותינו. לא רק הושיע אותם, ראה להם חיבה, שהדליקו נרות טהורים בבית המקדש. זה החיבה שלו. בפני שהדין הוא, יש גמרא, מסכת מנחות, דבב. טומאה הותרה בציבור. מה זה? דבר שהוא טמא, אי אפשר להקים אותו בבית המקדש. אבל ציבור, אם כולם טמאים, ואין דבר אחר, התורה אמרה, תקריבו אותה, למרות שזה טמא. טומאה הותרה בציבור, ציבור של ישראל. כולם טמאים. אם הכהנים יכולים לחמו, כולם טמאים. איך יכריך? יכנס הוא בבית המקדש? מותר. טומאה הותרה בציבור. לכן, בסדר הדין, יקחו שמן טמא שטמאו היוונים והדליקו. אז למה צריך להיכנס לזה? ואיזה השראה יהיה להם, איזה עגמת נפש, ואיזה טמא אנחנו מקריבים, יהיה עם צער. ותצטערו, אני עושה לכם נס, בורא לכם שמן טהור. אני אקח רק, כך יהיה, שמן טהור. זה מראה חיבה של הקדוש ברוך הוא, אהבתו אותנו, ראות להם חיבה. אתם רוצים להדליק לי? בבקשה, אני אתן לכם להדליק שם טהור. הגמרא במסכת מנחות, דף פה, מספרת על התעשייה של שמן. הייתה בערכו של אשר. על החדקו את הארץ, 12 שבטים. אשר קבל את המקום של גוש חלב, יעדת צפת למעלה. הוא קבל את החלק הזה, ושם עשה את העשייה של זיתים. והזיתים שלו, זה שמן, כולנו שובעים שמן. היו דבר שמן הכלל. יש זיתים ישנים, תצחות אותם בקושי של טפחת. שמן, היה מלא שמן. הייתה לו שדה גדולה, וכולה זיתים. כל יום הוא הולך כותף, ושולח לתעשייה. התעשייה שמה בתערושת, מיוחד לשמן. ועושים שם שמן. מספר את הגמרא, איזה שפע היה להם. פעם אחת, בעיר לא דקיה, זה בסוף דמשק. אולי זה שקוראים אותו היום בערבית, לתחיה, לתחיה. לא דקיה. זה העיר הזאת, היא בשם דמשק, היה לה מושל. אז היה עם רב שמה, ומשה שלהם היה מנהיג את הקהילה. שנה אחת, כל הזיתים שלהם, בעליהם ברד, ונאבדו מן העולם. שמן אין להם שמן. ואז כל המחה שלהם שמן. מדליקים בשמן. אוכנים שמן. היה כל הכל. עכשיו אין שמן. מה לעשות? פנו למושל. תחוס עלינו. אמר, טוב, אין לי ברירה, כי אם ללכת לארץ ישראל, שמעתי שלהם שמה הרבה שמן. בא לארץ ישראל. שלחו אותו, לך ובלך, גוש חלב. זה יעדי הצפת, שמה? תמצא שם השמן. טוב, בא לשמה. נכנס לבית, לפי הכתובת, אדוני, בא לבית, טוב הבית. איפה הוא? הוא הלך קצת להתעסק בשדה שלו. הוא תאר לו, כאדם כזה, שאמרו לו שיכול להשיג הרבה שמן עלינו,
בטח עשיר, כמה פענים יש לו, הוא הולך רואה לבדו. מה זה? עודר תחת הזיתים, כולם עולה אבק, כל זה. היה לו ענבה, עושה. אין לו פענים, אין לו כלום, הוא בעצמו עובד וכל זה. אז בא אז אמר, אדוני, אתה יש לך שמן? כן. כמה אתה רוצה? כמה שאתה רוצה אני יש לי. טוב? תחכי לי רק דקה אחת, אני גומר לעדור תחת הזית. גמר לעדור, הביא אותו הביתה. בוא איתי הביתה. שם יש לי מחסן, יש שם שמן. בא לבית שלו. יצאה שפחתו לקראתו. שרשת שלו. וידע פח של שמן. וכערה, כמו פעילה, מלאה את השמן, כשבא, רחץ את הרגליים שלו מהאבק, וטבל את הרגליים שלו בתוך השמן. נקיים בשנאמר, ויטובל בשמן רגלו. צער רגל שלו בפנים, שלח לי טוב, קבל. אחר כך, אדוני, אתה באת מרקו רחוק, בוא תאכל עמי, נעשה שעובדה, אחר כך נעשה את העסקה של השמן. ישבו, אכלו ושתו, גמרו לאכול ולשתות, הוא בירך בחדר המזון, וקם למחסן, איפה ששמע השמן. מתי רבו, אומרת הגמרא, רבו 2 מיליון, היה שם שמן. הוא מוזג לו, מוזג לו, כמו שעור הזה. הוא אמר לה, אמרו לו, עזב האיש הזה, לא חמור, לא גמל, לא גמל, לא פרד, בלה אותם מסעות של שמן. מסעיות לא היה להם. אז מה עשה? בלה את החמורים ואת הגמלים, לקח אותם בכל הארץ. אסף, מי שיש לו חמורים, מי שיש לו גמלים, כדה, ובלה אותם שמן. אבל לא בעל הזה, במחסן. אדוני, אם אתה רוצה עוד שמן, אני אתן לך. אומר, אבל אין לי יותר כסף. זה לפי הכסף שלי. אני נסתר מתחיל רק, אני מאמין לך. אני אבוא אותך, תשמע תשלם לי, בבית שלך. טוב, בסדר. אני נוסע עוד 200. נותן לו 200. ולמילה, ולמילה, עד למעל בראשו. לקח אותו אחר כך לדמשק. יצאו בני העיר לקראתו, איי איי, ושחטת אותנו, החיית אותנו. אבל לי אתם אומרים, תגידו לי, זה הדרכון הזה, זה עשיר גדול, הוא שנתן את כל השמן. עשו לו כבוד גדול, נתן להם את השארית שחייב, וחזר לביתו. זה היה שפע, איזה שפע. איך היה ישראל? ישראל על אדמותם, הארץ שאתה נותנת פריאה. משם לקחו שמן, נביא את המקדש אחרי 8 ימים, ושם הביאו שמן, והדליקו בבית המקדש. יש שמות אחרונים, יש ספר בגאוני אשכנז, שמו נטע סורק, 3 תשובות. נשאל שאלה, יהודי אחד, אני, אין לו כסף הרבה, אבל יש לו בקבוק של שמן שיכול להספיק בשביל לילה אחד. כמה שמן צריך לשים כדי שיספיק לילה? 30 שעה. זה השיעור הדקת נר חנוכה. ככה הגמרא אומרת, בשעה של שקיעת החמה, עש תכלה רגל מן השוק. מהי רגל מן השוק? לגלל תלמוד האה. איזה תלמוד האה? והחומרה בית המקדש, היה על יד דמשק, מקום שמו תלמוד. ואלה הרשעים, ישראל,
היו כמה מסכנים, מורחים על נפשותם, שלא יהרוג אותם הרשע הזה, טיטוס, והיו מורחים, הגיעו לשמה, כל עוד נשמעותם בם. היו לוקחים, תוזים אותם, מסגירים אותם לידי הרומאים שירגו אותם. התפעלו עליהם, רבונו של העולם, אלה רשעים, משתתפים פעולה עם האויב, ינסו להשתחרף את הדמור. לא עברה, לא עברה, חודש אחד, נחרבה בר עידת האומה, נחרבה עד היסוד. כל האנשים שלה נקברו באדמה. שם זה לא טורקיה, שנשלח במדינת ישראל להושיע אותם. כן, כל הם נקברו שם. במדבר הזה ימותו, ושם ימותו. זה תלמוד. נשארו, נשאר, שירים את הפלטה, עניים, אין להם פרנסה. מה הם עושים? בזמן פרנסים, כל המולכים חותמים עצים, אז כל ההסקה שלהם, לא היה גז, לא היה נפט, הסקה בעצים. רוצים לבשל, שניים על עצים. כן, היו חסם עצים, מביאים אותם למכור אותם. היו באים בערב, ואחרי שקעת החמה, נראה אדם בביתו, רואה שחסר לו עצים, הוא הולך מחפש, היה שוק, שם אלה התלמודאים שיש להם עצים, וקונה מהם עצים. ואחרי חצי שעה, יהיה חושך אורחים. זה היה השיעור עד לקניה רגלת תלמודאי. חצי שעה. קונה בריף, שזה חצי שעה. כן, זה הבן אדם הזה, עוזר לו שאלה. היה לו שיעור שמן להדליק חצי שעה. אוקיי, בא לשאול, מה יעשה? אין לי סיכויים שמחר יהיה לי שמן, מחר, מחרתיים, זה מה שיש לי. אולי כדאי לפי התורות של מרן בית יוסף, שהדליקו רק שמינית כל הילה, גם אני אדליק שמינית כל הילה. כן, מה הדין? אומר בספר הזה, נטע סורק, אומר, כן, לומדים בבית יוסף, הלכה למעשה, כמו שאין לו, רק חצי שעה, אני כל לילה שמינית שעה, שמינית, שמונה ימים, ידליק, יעשה פתילה דקה, וידליק, זה תצמיק חמש דקות, אתה מבלש, אז כל לילה יעזקה. זה לא כך הלכה, הלכה לא כך. בית המקדש, זה מקום של ניסים ונפלאות. היו רואים בעיניים שלהם איזה ניסים. כתוב, היו מרים את הדשן, תרומת הדשן בכל יום, שמו אותה ושמו אש אל המזבח. אחרי חמש דקות אין אפר. נוספה חלקה. מה היה? היה נבלע. ניס היה. היה נבלע. שמקום שרואים בעיניים את הניסים. ושם אתה רוצה ללמוד לאדם אידיוט, ניסים דלי עשו לו. אז בנמצא שלא הדליק את שיעור, לא יש את החובתו. לכן, ההלכה היא, מדליק כלל האחד. שיעור של חצי שעה שיש לו. מחר, לא הדליק, לא הדליק. הוא אנוס, מה לעשות? אנוס, המנה פטרי, אין לו. אבל כמה חשובה המצווה הזאת. רבותינו אומרים, אפילו האדם עני ימכור כסותו בשביל לקנות שמן לחנוכה. כן, ימכור כסותו, אין לו מסכן, רק הבעיר שלו, ימכור את הבעיר שלו. בשביל שיעשה לי לחנוכה. יפה, יש מצווה כזאת. בזה נבין כמה ערך המצווה הזאת. לכן בני אדם לא יזדלו בזה. יזדלו להדליק נר חנוכה בזמן. מתי זה הזמן? מפללים בבית כנסת, מנחה בערבית. מנחה, מסיימים אותה
20 דקות לפני השקעה. בדיוק באותה שעה השקעה, השקעה. 20 דקות, נגיד, לפני 5. 5 פחות 20, 44, זה השקעה. אז באותה שעה כבר גמרו מנחה. אז מדליקים נרות בבית כנסת. בברכה. פנים ערבית, כל אחד הולך לביתו, ידליק מיד. חצי שעה הראשונה, זוהי המצווה. לא אחר כך. לכן, תקף, גמרו ערבית, כל אחד הולך לבית שלו, מדליק לו את חנוכה. זה הזמן שאני לקחת את נרות חנוכה. רק אם הוא עסוק, אין לו ברירה, אפילו מתי שבא, ידיק בברכה. אפילו בא בשעה 12 בלילה. היה עסוק, פרנסה. אז מותר. יקרה, יעשה, ידיק נרות חנוכה בברכה, בשעה 12. או בא באחת, בשתיים. לא משנה. כל הלילה זה בנו. כל מצווה שבסביבתה בלילה, בסביבתה כל הלילה. כך כתב הרשב"א. כך פסק גם כן הגאון רבי יוסף ידיד, שאפילו בא מאוחר, מדליק נרות חנוכה בברכה. אם אפשר שיהיו בו עוד אנשים, שעורר אחד, שניים, תשמעו את הברכה. יותר טוב. אבל לא מעכב. ושני, יש שינה שלהם, וואי וואי וואי, איפה להעיר אותם? אז יכול לוותר על זה. נדיק, הוא רואה את הנקה, מקיים את המצווה בברכה. רבותינו ראו, בעינם הטובה, בעיני קודשם, את הניסים שנעשו להם. מעשת הגבורים והחדשים, רבים ביד מעטים, ושעים ביד צדקים. מה עשו האורונים האלה, הימנים? הביאו פילים בלימודי מלחמה, אלפו אותם, הביאו פילים. לא מספיק להם צבא רב, יש להם כן פילים. רק שהם מסרו אותם הכל בידי קובץ אנשים, יהודה המכבי ועוד אחרים. מה זה מכבי? הוא כתב על הדגל שלו, מי כמוך בעינים השם, זה מכבי. ונצחו את האויבים שלהם. כשראו ככה כל הנס, הנסים הנפלאות האלה, שעשה להם הקדוש ברוך הוא, קראו את הימים האלה בהלל והודאה. הלל, 8 ימים בחנוכה גומרים את ההלל. כמו חג הסוכות, 8 ימים גורים את ההלל. הודעה על נסים. להתפלל על נסים, הם בתפילה אחרי בודים, והם בחרת המזון אחרי נבדי לך. כן, כזה, והולד המודעה. כמובן, הנשים חייבות בהדקת נרות חנוכה, וחייבות אומר על נסים, בתפילה שלהם, בברכת המזון, אבל הלל נשים פטורות, לא חייבות הלל. אם חייבות, היו ברכות, כמו הנשים, שקדושנו וצוותה וסובענו, לגמור את הלל. לא, הן פטורות. למה? לא רצו רבותינו להגדיל את חנוכה של ימת רבנן, עד שמונה ימים יש סוכות שהם דאורייתא. לא יותר. כן, לכן הלל נשים פטורות. כך כתב הרמב״ם. תראו הרמב״ם. כל הלכות הלל, הרמב״ם כתב אותן בהלכות חנוכה. למד אותנו שם כתוב שנשים פטורות. מי שהיה עבדו אישה או קטן מקריב אותו, עונה אחריהם מה שהם אומרים. אישה לא יכולה להוציא את האיש לחובה, היא פטורה, זה בגרמן, יש פטורות. לכן הם בסוכות, זה חג הסוכות. למשל, בעלנו מרגיש טוב,
יוצא אנחנו לא תהלן. הוא לא יכול לקום. יעני אחרי המדה מלה. היא לא יכולה להמשיך אותו איזה חובה. היא פסורה, והוא חייב. זו גרמה. נשים פסורות. אז מה עושה? עוני אחריהם מה שהם אומרים. היא אומרת, הללויה, נו עבדי השם. אומר אחריה, הללויה, נו עבדי השם. מלה מלה, אז הוא יוצא איזה חובתו, בקריאת ההלל שלו. לא בשמיעה מהאישה. שכל שאינו חייב, לא מוסיף אחרי מדי חובתם. זה בחג הסוכות. אף בחנוכה, נשים פתורות. מה יעשו הרבותינו? חנוכה שזה מדרבנן, יותר מחג הסוכות דאורייתא? לא. לכן נשאירו את זה. נשים פתורות. חייבות בהדלקת החנוכה. אישה, אין לה בעל מסכנה, או שהיא בחורה והיא עובדת, פנסת, או שהיא גרושה, אלמנה, צריכה להעניק לו את חנוכה כמו כל הגברים. אין הפרש באיש לאישה, בשפת הדלקת החנוכה. יש שלושה מצוות שעליהם אמרו רבותינו, נשים חייבות שהיו באותו הנס. מה הם? הרי אמן, אמרה אישה אמן, אמן ראשי תיבות, הרי ארבע כוסות, בין מקרא מגילה, נעול דירות חנוכה, זה אמן. נשים חייבות בכל אלה, ארבע כוסות לפסח. אז חייבים לשתות ארבע כוסות. גם אישה חייבת לשתות. אישה עדינה לא יכולה לשתות ארבע כוסות. אבל חייבת לשתות. לא יכולה לשתות יין, שתי מתענבים, דבר כזה שהוא קל, ולא חייבת לשתות כל הכוס, רוב הכוס. רוב הכוס, וזה, אחר כך תמזוג עליו, כל פעם שתי רוב הכוס. לכן, נשים חייבות. למה? אבל היו אותו הנס. למה עושים ארבע כוסות? כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, לכן אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם בתחת צאן מצרים, והסתלתי אתכם בעבודתם, געתי אתכם בזמן התפילה, לקחתי אתכם לנעם, הוצאתי, הסתלתי, הגלתי, לקחתי את זה ארבעה, כנגד זה כתבו ארבעה כוסות. אחר כך, בקרא מגילה, הרשע אמר, מה רצה לעשות? להשמיד להרוג לבן, בנער ועל זקי טף אנשים, גם אנשים יאכלו לגזירה. כאילו השקיע את ישראל, נשחו גם אנשים. לכן, ועוד, עמוד אמני של נס פורים, אסתר, אסתר המלכה, אנחנו קוראים מגילת אסתר. לכן, נשים חייבות בקרא מגילה. אחרי שגומרים בעליהן להתפלל לבית כנסת ולשמוע מקרא מגילה, באים הביתה, קוראים עוד פעם את המגילה, שיהיה נשים, שיסוי לחובתן. יש להן הבנות שהן בנות מצווה, וכן אשתו, בניו, הביאו אותם, אוסף אותם, וקורא באוזניהם את המגילה מהתחלה עד הסוף עם ברכה. מברך כל הברכות. זה שאמרתי שלושה דברים, אנחנו אומרים שחייבות. ואדם חייב לומר על הניסים בתפילה. אחרי שאומר בדים לנו לך, אומר ועל ניסים ועל הפורקן. על ניסיך שבכל אמנו, על הפתעותיך ועל טובותיך. ועל הנשיא, ועל הפורקן, הכל שייך לימודים לנו ולך. אבל זה לא מעכב. אם אדם שכח, לא אמר על הנשיא. ואמר, ברוך אתה השם, אתה שמך וחנה אלי ועודות. כמו שאמר שם שמיים, לא חוזר. ממשיך עליו. אבל בסוף התפילה, אחרי שיאמר, אדוני נשאול לשני מירב, אמר, מודים ואנחנו לך, עד נשיא, ועל הפורקן הוא כבר. יאמר על נשיא,
בסוף התפילה. בסוף התפילה, אבל אומר לפני זה, מודים לך לך. מתי על הנשיאים, מה יש עליהם? צריך לומר שמודים לך לך, כדי שיהיה קשור עם על הנשיאים. אם נזכר, לפני שיאמר שם שמיים, אבל כולם יתמלח ויתרומם, כן? ויעלו עם הרחוב שלך גדול ועולם כשתו. ונזכר תקף, יחזור, אם היה נשיא. רק אם אמר, ברוך אתה השם, אמר שם שמיים לא יכול לחזור. נמשיך את התפילה, ובא הנשיא, סוף התפילה, יאמר מודים לך ולך, לפני כן. עכשיו, ברכת המזון. באדם אומר ברכת המזון, באמצע נודה לך שם אלוהינו, ועל נזיב על הפורקן. שכח, ולא אמר, אומר את זה באמצע הרחמן. כשאומר, רחמן השתבח כזה כבודו, רחמן יפרסה לזוקת שלמה, רחמן יעשה עם אבותינו נסים נפלאות כמו שעשה לאבותינו, והאם יהיה בזמן הזה. מי אומר? כל הבא, בביבה, בצטה מזרחנה, כאלה גדול, השמונה יבנה, כל זה, יאמר שלמה. יש כאן מחשיב כאן, הגמרא אומרת, אדם שמתפלל איזה תפילה לקודש ברוך הוא, שיושיע אותו, לא יתפלל דבר שהוא ניס, חודר בגדר הטבע. איך דבר? דבר שהוא טוב. למשל, אשתו מעוברת, הרה. יש לו כמה בנות. שיש לו בן. אבל יש לו עולם. הרבה שהילד שבעם בו יהיה ילד, בת, זכר. זה אסור. זה תפילת שווא. מה שיש בפנים, שבפנים. אם זכר, זכר, ונקבה, נקבה. מה כזה, הוא יהפוך אותה, ומי יקבה נקבה. ועכשיו אתה זכר? לא. לכן, לא יתפלל אדם על נס. הגמרא שואלת, לאה אמנו ילדת שישה בנים ואחר ילדה בת. מה זה ואחר? ויותנת בת. אחר שיתפנה לה. הייתה בהיריון, אולי זה בן, אולי זה בת. רחל ילדה שני בנים. השפחות, כל אחד שני בנים. בלהד, אלפה. יש אישה, ויש אישה, 12, והוא נביאות, ידעו 12 בנים. עכשיו, יש לה הריון שביעי, ריבונו של עולם. אחותי, היא לא תהיה כמו אחת השפחות, השפחות היו כל אחד שני בנים, כתב יראה, רק אחד, תכן, ינסו בנפניך, שאם בבית השני יש בן, תהפוך אותו לבת. פעילה, והשם שמה בקולה. והפכה, זה נדע לבת. אז אחרי בת, נשאר הרחל עם שני בנים. יוסף ובנימין. לא תהיה גרועה יותר מאחד השפחות. כי הגמרא שואלת, הנה אתה רואה, שהתפללה על נס. והקדוש ברוך הוא שמע תפילתה. הפך. הבן הפך אותו לבת. בשבה הגמרא, אין מזכירים מעשי ניסים. מעשי ניסים, ומותם את הקדושות, היה רואים לנס. אז לכן עשה להם כזו כל נס. אתה רוצה להעביר עליו, לכל אדם ידיעות שעשה לו נס? לכן לא מפעילים תפילת שווא. עכשיו, קדוש ברוך הוא עשה נס לאבותינו, בימי חנוכה. למשל גבורים וחדשים, רבים ביד מעטים. אז מה אומר? יעשה עמנו כמו שעשה לאבותינו.
אתה כמו אבותינו, שם צבור, הקדוש ברוך הוא רחם עליהם. איך אתה יכול להתפלל תפילה כזאת? ככה מקשיב. את התשובה, תעזר עם אבותינו כמו שעזר אבותינו. לא מפלא על עצמו, מפלא על קהילות ישראל. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו. כמו שעזר אבותינו, יעשה בדורות שלנו. לא אירא ברבבות עם, אנשי סביב שתו עליי. יש לנו הרבה אויבים, מאיימים עלינו, שום דבר לא יעזור להם. איננו שעיר, יעל אבינו שבשמיים. הוא יציל אותנו. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. עוד ידו נטויה, להציל אותנו. כף כל אויבינו, כל שנואנו, וכל מבקשי רעתנו. פול עליהם, מלך הפחד. ודאו זה רבחה את דימוק האבן. לכן להתפלל בלשון רבים על כלל ישראל, זה מצווה גדולה. כשאדם מתפלל בכל יום, בתפילה, הוא אומר, בכל הזדים כרגע יובדו, לחשוב בדבו. אני מתכוון על איראן. כל הזדים, איראן. יחשוב גם כן, אם יש פלסטינים רשעים מרצחים, אני מקווה עליהם. אם יש חוזבאללה, אני מקווה עליהם. יחשוב עליהם. כל הזדים כרגע יובדו. שובר אויבים, ומכניע זדים. יכוון עליהם. זה פחות מחשבה. דבר לדבר פרשת שבוע. יוסף הצדיק. זה הצדיק ששמר את עצמו באותה רשעה. איש של אשת את אדוניו. שכבה עמי. והוא עמד בניסיון. היה לו ניסיון גדול. היא הייתה לבשת קצצת לגנים של נפשה שחרית ולשעה ערבית. כל רגע מחלפה את המגנים שלה, אולי הוא אוהב כך, אולי הוא אוהב כך. ואתה לבשת יפה, מתגדרת ומה לפניו, בשביל להחתיק אותו. הוא עמד בניסיון. ומאין, בשביל זה שמו אותו בצוהר, בצוהר עשרה 10 שנים. לכן נקרא שמו צדיק, בספר צדיק, שהיה גיבור חיל. זהו גיבור, הכובש יצרו, זה היה יוסף. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? לפני שיהיה מעשה הזה, וימצא יוסף חן בעיניו, וישרץ אותו. ויפקידהו על ביתו, וחודש לא נתן בידו. וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. מה זה בידו? מצליח. מה זה בידו? אדונו היה מנסה אותו. שמע, תביא לי כוס קפה. הוא הולך מביא לו כוס קפה. לא, לא קפה, אמרתי. אמרתי יין. ויהי רצון שיהיה יין. זה פח ליין. תפדל אדוני, הנה יין. לא יין, הוא עושה תה. רצון שיהיה תה. תפדל, הנה תה. מה שאומר, מצליח בידו. מה זה ביד שלו? לא הלך, לא בא, היה הופך קדוש ברוך הוא. הוא מתפלל, ושם הופך אותו. כל אשר הוא עושה, ושם מצליח בידו. איזה נסים, אתה לא קדוש ברוך הוא. ברוב אהבתו, על צדקותו, על יושרו, על אמונתו. מסר נפשו, אפילו לבית הסוהר, בשביל שקיים דבריו של הקדוש ברוך הוא. אין איש, אף אחד לא רואה אותו, יכול לטעות, אף אחד לא רואה אותי, מה אכפת לי? הקדוש ברוך הוא רואה, הוא רואה שהקדוש ברוך הוא איש, אין איש, אבל יש למעלה, רואה אותו. זה שאומר, דע מה למעלה ממך, עין רואה, אוזן שומעת, בכל מעשיך, בספר נכתבים. מעשה, בערב רבי יוסף,
שהיה בישראל, היה בעל המוזר, תלועת המוזר. זה בישראל, נוסעים לנסוע בקודם בנסועים, עגלות. אז מה, אנחנו שוקח עגלות, נסיע לעיר, לעיר פירולית. כמה צריך לשלם? שלם לו, שלם לו. עלה לעגלה, מה זה לנסוע? יצא מהעיר, שדות, שדות, כבר קצרו את התבואה, הפירות, אבל העת, התבן, זה מועיד בשביל הסוסים של העבורים, היו מוכרים את זה. כעשו חבילות חבילות, מונחות, מונחות בשדות, יחזרו ויקחו אותם. זה העגלון, ראה שאף אחד אינו רואה אותו, הוא ירד מהעגלה, לקח כמה חבילות, בשביל הסוס שלו, יש לו סוסים, כן? בא, לקח שניים, שלושה חבילות, ותחיל נוסע ללכת. רב ישראל הרגיש, שמע, רואים, רואים, רואים. שמע, רואים, זלק את זה, ויצא. עלה לעגלה, ממשיך. הוא מסתכל, אין אף אחד. אומר לו, הרב, מותר לשקר? אף אחד לא רואה. אמרו, אבל שם, למעלה רואים. שם, למעלה. אני רואה בו איזה שומעת. אדם שתדעת תמיד. אני סתר איש המסרים, ואני לא ראינו. שתבח שם, אף אחד לחדרים. לכן, כל אדם בעיר השמיים, לא ישתדל, ישתדל, תחבוש שצר הרע. לא ישמע לי יצא הרע. אשר לא ישמע לו כל מיני חשים. כל מוחוי בתורה, במצוות, פעשים טובים, ואז הקדוש ברוך הוא יאיר נרו.